מתי אנשים מתחילים לקרוא את האותיות הקטנות? בדרך כלל כשיש בעיה. אחרי שחייבו אותם, אחרי שהם חתמו על משהו, או אחרי שהם גילו שהם חשבו שהם מקבלים משהו אחד, אבל בפועל קיבלו משהו אחר. ואז מגיע המשפט, רגע, זה היה כתוב? ככה בדיוק זה גם בחיים הפיננסיים שלנו. הרבה אנשים לא באמת יודעים כמה עולות להם ההלוואות, כמה עולה להם האשראי, או בכלל, על איזה תנאים הם חתומים. כי כל עוד הכל עוד זורם, הם פשוט ממשיכים כרגיל. והבעיה, הרבה פעמים אנשים מתחילים להבין מה באמת קורה רק כשהלחץ כבר מתחיל, כשהתשלומים החודשיים מתחילים להעיק, או כשהם מבינים שמשהו שם כבר לא מתאים להם. וברגעים האלה, הרבה יותר קשה להתמקח על תנאים, לעשות שינויים, או לעצור רגע ולחשוב נכון. אבל לפעמים כל מה שצריך זה לעצור בזמן ולהסתכל על התמונה המלאה, ולהבין מה באמת קורה מאחורי הקלעים. כי בדיוק כמו שלא כדאי לחכות לבעיה כדי לקרוא את האותיות הקטנות, גם בכסף עדיף להבין את המצב לפני שהוא מתחיל לנהל אתכם. תשאירו הודעה ונבדוק באמת מה קורה לפני שזה יהיה הפתעה בזמן הלא נכון.